אני אקח בירה. גם אני. שי, אני מקווה שאתה זוכר מאיפה אנחנו מכירים, כן? אנחנו מכירים? טוב, פגר. טוב, שתי בירות, ואתה תנסה להיזכר. סגור. אחי, נראה לי רצתה אותי פה. וואלה. נו, ומה, נעדת לה? נראה לך, נראית כמו סלים תואם הזאת. שמע, היא לא נראית רע. חמודה. היא מציעה לך עבירות בפנס. בערך. לא, לא, תראה איך אני מגביר את הזאת. נו, נראה אותך, פנטר. נו, נזכרת? כן. איך אפשר לשכוח כזה לילה? אני בדודה שלך. אפשר חשבון? בבקשה.